מה קורה ילדים שלי? כאן אבא דניס, ובסרטון של היום אני הולך לגעת בשרק. או ששרק הולך לגעת בי. עוד לא הבנתי כל כך על מה המשחק הזה או מה המשחק הזה, אבל המשחק הזה קוראים 5 לילות במלון של שרק. וזהו. ואנחנו הולכים לגלות על מה המשחק. בום! אז למשחק הזה קוראים 5 לילות אצל שרק, והוא משחק אימה בחינם. אני אשאיר קישור למשחק בתיאור של הסרטון, וזהו, הרבה מכם רציתם שישחק בזה, והנה אני משחק בזה, מר שרק האדום. אני גם אשים כתוביות, אז... כתוביות! אוקיי. או, שלום שם, ברוך הבא לבית מלון של שרק, איך אני יכול לעזור לך? היי, אני יכול חדר ל5 לילות בבקשה? בטח! יש לנו חדר רג בקומה השנייה. תודה רבה שרק על, על הכתוביות בעברית שאתה 100% שמת ולא אני שמתי. מעברר. ראיתי באינטרנט שהמשחק הזה מאוד מצחיק, אז אני מצפה להרבה מאוד דברים מצחיקים, מר חמור. אתה לא החמור של שרק? אוקיי, אנחנו נתעלם מזה ונעלה למעלה, יש לנו חדר בקומה השנייה ל5 לילות, אז קדוש. משהו הלך מולי, אבל אני לא אתייחס לזה, מר שרק. אוקיי, זה החדר שלי? לא. זה החדר שלי? כן, מה הלך שם? מה זה? וואו, איזו איכות. זה לגמרי לא מודבק, אני מרגיש כאילו אני במשחק עצמו. כן. החדר האהוב עליי בבתי מלון. מיטה, קירות, ומשהו שמחמם את הזה שלי. מה הבעיות של המדף הזה? אוקיי, מה אני עושה עכשיו? לישון פשוט? אני צריך ללכת לשירותים לפני שאני אלך לישון, אוקיי. מר שרק, איפה השירותים בבקשה? סליחה, איפה השירותים? השירותים בדלת הראשונה בצד שמאל. אוקיי, תודה רבה, מר שרק. או, וואו, השירותים יותר גדולים מהחדר שלי. אוקיי, אני צריך לחרבן או משהו? כן. לא ציפיתי לסאונד אפקט ולאנימציה הזאת, אני לא אשקר. אני יכול לעשות זה עוד פעם? וואו, משחק השנה. משחק השנה של 2024, בלי שאלה. תודה רבה, מר שרק, על החרבנה הזאתי. אני אלך לחדר שלי עכשיו. עכשיו אחרי החרבון הזה אני מאוד עייף, אני אלך לישון עכשיו. כן. סוף של לילה אחד, לילה שתיים. היי, שרק. ברוך הבא, מה אתה עושה היום? אם לא אכפת לך ששאל. בדיוק התחלתי את עבודה חדשה, ואני... רוצה לקנות בית. נייס. אבל אגב, אני רוצה לעזור לי לנקות ואני אשלם לך. טוב, אוקיי. יופי! עכשיו אתה רואה את הקופסאות מאחוריך, קח אותם למעלה. אוקיי, מר שרק, את שלושתם. איפה לשים את הקופסא? בחדר הקופסאות עם ה... עם הדברים המסוכנים שיהרגו אותי. אוקיי, בסדר. וקופסה 2, אני בדיוק עובד, מר שרק, אתה לא צריך להיות מודאג מהסיפור, אני עובד מצוין. והנה הקופסה האחרונה, שרק, אני בדיוק מעלה אותה, אני מעלה אותה. אגב, למה אתה אדום? אני לא זוכר ששאלתי את השאלה הזאת, אבל אני די בטוח שהוא שרק, הוא לא אדום. פופ, יופי, עכשיו אני יכול ללכת לשאול, לא, אני צריך לקחת כסף משרק. שרק, סיימתי עם כל הקופסאות, אתה יכול בבקשה לשלם לי את הכסף שהבטחת שתשלם לי, אדוני השרק? לא, כל הכבוד, לך לישון ואני אשלם לך מחר. לילה טוב. חרה עליך, שרק. למה אני צריך ללך לשירותים כל הזמן? כן, משחק מעולה. יופי, עכשיו אחרי שחרבנתי אני יכול ללכת לישון, כמו בחיים האמיתיים שלי. זה היה יום קשה להרים קופסאות ולחרבן. לישון! לילה שתיים הוא ש... מר שרק? יואו! מה זה היה עכשיו? מר שרק, ראיתי אותך בחלום ועשית משהו מוזר. אני מנקה את השירותים, בו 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 בו. מר שרק, איפה אתה בדיוק? סודות סודיים! מה זה? מה זה? מה רשום שם? דניס מהעתיד, אתה יכול לעשות זום על זה בבקשה? כן, אין לי שמש של מושג מה זה. אוקיי, מר שרק, תודה רבה לך על, על המכתב המוזר הזה. אני מקווה מאוד שאתה לא במיטה שלי עושה דברים סוטים ומוזרים. אני מקווה מאוד ששרק לא ייגע בי באמצע הלילה. רוץ ואל תסתכל מאחוריך? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אני רוצה להסתכל מאחוריי. אני פשוט רץ. אה!
אני לא הסתכלתי מאחוריי, ושרק נגע בי. אני מניח שגילינו את מטרת המשחק, ששרק אמור לגעת בי במשחק הזה, ולא להפך כמו שאני חשבתי. מר שרק, למה נגעת בי בלילה? אוקיי, שרק לא אמר כלום, אז אני מניח שאני אלך לישון עכשיו. מיטה. אני מקווה שאף אחד לא ייגע בי עכשיו. או, לילה 4. היי שרק. שרק, למה אתה כועס עליי? אתה מפחד מדם? לא, למה? יופי, קח את המטאטה ותנקה את השירותים. אוקיי, מר שרק, אני מקווה שאין שום דם בשירותים. לא שזה משנה, בגלל שאני לא מפחד מדם, מסתבר. מטאטה, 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 מטאטו... או! אמרת שרק דם, יש פה גם גופה, מר שרק. מה לעזאזל הולך פה? אני צריך לברוח מפה עכשיו! אאו! זה היה די... מעפן. או! לילה 5? אני בבק רומס של שרק? שרק נגע בכל כך חזק שאני בבק רומס? אני אתן לך לנצח את האתגר שלי אם תאסוף 40 בצלים. או שאני אעשה ממך שטיח. יש לך דקה אחת. אוקיי, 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 יש לי דקה, אוקיי, אוקיי, לא ציפיתי ל... אוקיי, בצל, אוקיי, יש לי דקה לעשות 40 בצל. איפה הבצלים האלה? כמה בצלים יש לך, שרק? או, דניס הולך למות. או, דניס מת, או, דניס מת. 0 שניות, יש לי 0 שניות. אוי, לא, שרק עודף אחריי. אוקיי, עוד בצל אחד. אוי, לא, שרק, עזוב אותי, שרק! לא, שרק, בצל אחרון! זה הסוף? זה הסוף של המשחק? אבל אל תדאגו, כי מסתבר שיש עוד משחק ואנחנו נשחק בו עכשיו. וואו וואו יואו, איזה פיצוץ מוזר יואו. אז כן, יש לזה עוד משחק? 5 לילות בבית מלון של שרק 2? בואו נשחק בזה כבר. אוקיי, אני הומלס ואני צריך להישאר 5 לילות בבית מלון הזה, זה מה שהבנתי. היי שרק, אתה שחור עכשיו. אי. Oh, hello there, welcome to Shrek's Hotel. אתה מדבר עכשיו? אוקיי, בואו פשוט נשחק במשחק הזה. אוקיי, זה אותו בית מלון כמו קודם, אני רואה, אז יופי. למה הכל שחור פה? מה עשה אי? מה עשה אי? אתה עשית אי? אני לא צריך לחרבן או משהו, ככה זה תמיד עובד, לא לפני שאני הולך לישון. מר שרק, אדוני, אני צריך לחרבן. The toilet is over there. Don't you dare pissing on the wall. אני הולך להשתין על הקירות! אוקיי, אני לא יכול, לא משנה, אני הולך לחרבן כמו גבר. לילה טוב לכולם. יש פה סאונד אפקטים. למה הכל שחור פה, מר שרק? Last night you took a big dump in my toilet. אוקיי. Took me a long time to clean it. פעם קודמת חרבן... מה הבעיה שלכם עם החרבון שלי? Now you have to help clean up the toilet. אני לא מנקה לך כלום. אני מנקה את השירותים של שרק. אוקיי, סיימתי לנקות, מר שרק. אתה שמח עכשיו? אני יכול ללכת לישון? חבורה של מוזרים. בן אדם עם ראש גדול! מה זה היה עכשיו? אין לי שמץ מה הולך פה, ואני לא יודע אם אני אוהב את המשחק הזה או לא. I don't feel sleepy. אתה לא רוצה... Maybe I should take a look at the paintings. למה ש... אם אתה לא רוצה לישון, למה אתה צריך להסתכל על הציורים? וואו, איזה ציור יפה ושחור. וואו, הציור... לבריאות. מה? Oh no, what have I done? אני לא יודע, יש פה שחור, אני לא רואה כלום. רוץ או להחביא את ה... או, יש לי בחירה. לרוץ או להחביא את הדבר הזה? לרוץ! שרק? או שרק! או שרק, לא! או שרק, אל תיגע בשרק, לא, אתה שחור! אוקיי, בואו הפעם לא נהיה מעפנים ולא נברח משרק. או, אני צריך להחביא את זה. איפה להחביא את זה? לא, לא, לא! או, that was close. או, זה היה מאוד קרוב. כן? מי זה? היי שרק, איך אני יכול לעזור לך? שמעת רעש? ובכן, לא. Are you sure? כן, אני בטוח, מר שרק. Alright, good night then. לילה טוב, שרק. כמעט נגע בי עוד פעם. וואו. על מה אתם מדברים, ילדים מוזרים? אתם מדברים עליי? אני אגע בכם. אני רעב, מסתבר, אז אני הולך לאכול. אני ראיתי אותך אתמול בלילה, אמר בן אדם עם ראש ארוך וצוואר ארוך. היי, מר חזיר, אני יכול לאכול? או, יש לי בחירה! אני רוצה אוכל סיני! היי, I'm Carl. היי, קארל. מיינקראפט. אני אלך לישון עכשיו. אוקיי, זה היה לילה מאוד רנדומלי, אני לא אשקר. או!
שרק לא פה עכשיו, אבל יש פה קופסאות. שרקי? שרקי, אתה פה? מר שרק! שרק, איפה אתה יכול להיות? באמת שאני לא מבין את זה. Good boy. Now you can go sleep. קראת לי ילד טוב. תודה, שרק. לילה טוב, שרק. גיאט! אוקיי, לילה טוב, חברים. או, 12 בלילה. או, או, למה אדום? מה הולך פה? קארל? קארל! אתה מת! למה שמישהו ירצח את קארל? אוקיי, זה היה קצת מוזר, אבל... אני מניח, מה זה? או, יש... אוקיי, מה הולך פה? מה קרה לי? אוקיי, אני חזק עכשיו. או, אני מאוד חזק עכשיו, מסתבר. קארל! חשבתי שאתה מת! אני הולך להציל אותך, קארל! וואו, וואו, מה? שרק, לא! שרק, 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 זה היה אחד באפריל. שרק, אני אוהב... שרק, לא, אמרו לך פעם שאתה מאוד יפה ושחור? אני, אל תיגע בי בבקשה. אל תיגע בי בבקשה, אני בחדר... מה קורה פה? אני לא מאמין מה הולך פה! קארל! אני... מה הולך פה? וואו! זה הקרב הגדול בין שרק השחור לקארל השחור, מה? אני לא מאמין למראה עיניי! למה הכל שחור פה? שרק עם הבזוקה! תפוץ את הבזוקה! זה היה המשחק הכי טוב שראיתי בחיים שלי! זה היה בהחלט אחד מהסרטונים הכי סרטוניים שהעליתי בחיים שלי. אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון המטומטם הזה ושלא נדפק לכם המוח, אבל היי, אם נהניתם אז נהניתם. שימו לייק לסרטון, סאב לערוץ, ואני אראה אתכם בסרטון הבא.